Caffè ti rimasto lì dopo lì. הכי מתגלגל זה לאישה, זה תמיד לאישה. ואת האמת לא ראיתי את המשפחה כבר איזה כמעט חודש וקצת. את ההורים, כאילו. זה... הדבר הראשון שאני אעשה זה נקפוץ להורים קצת לראות אותם. וגם לכלב שלי אני מאוד מתגעגע, את האמת. וגם להורים של החברה שלי, לא לפי הסדר הזה. אנחנו חברה הרי די סגורה, אנחנו, הפלוגה שלנו. זאת אומרת, אנחנו ביחד למשך, תחשוב מה זה, 20 שנה. יש אנשים שלא קולטים את זה. אמרו, יאללה, נגמור את החודש, את השבועיים, כמה שזה יהיה, שבוע, אלך הביתה וזהו. יש אנשים שלא קולטים את זה. קלט שאני חושב. אבל תכלס, רוב האנשים מבועסים עד תחת. אתה מבין? הכי חשוב זה, לדעתי, זה הקרבה בין הזוגיות, המשפחה וכל זה. זה הקריאה הזאת, זה מה שמבאס את כולם. מה שנראה לי שקרמי או פיני, זה די מבאס אותם מכל מה שקשור לאישה. כל השיחות טלפון האלה, אתה מבין? והכי מצחיק אותי בשיחות טלפון, זה אני פונה פה בקטע הזה לאנשים, פה בפלוגה, שהן באות אלינו בטענות. אתה מבין? כאילו אני התנדבתי לצהל, ואני, מרצוני, הולך למילואים.